הבטחתי לעצמי מקום עבודה בעתיד, ואז את יום הפנוי שלי כמורה הקדשתי לעבודה באבוקדו, במטע בכלל. ועם הזמן, בהתחלה נתתי וסידרתי את הקווים, ממש בהתחלת המטע הזה. אחר כך התמחיתי בהרכבות, והיום כל המטע כולו הם צאצאים שלי. למיטב ידיעתי, לא מזמן מלאו לך 80. אמת, אי אפשר להכחיש את זה. איזה מין סדר יום שיש לך, שאתה מצליח למלא אותו ולהכניס גם את האבוקדו וגם את הגינה? אני פשוט מגדיל את היום. אני קם עוד בחושך, רואה מראות יפים, כוכבים נוצצים, לפעמים גם ליל ירח. וזה נעים לעבוד, בעיקר בקיץ, נעים לעבוד בקרירות. אני גומר את יום העבודה שלי, עמחת ב-80, אז ב-80 עובדים פחות מ-8 שעות. אני גומר את יום העבודה, מספיק להגיע לגינה, עובד עד לצהריים, גונב עוד שעה אחרי הצהריים. זהו, הולכים לנוח. בסך הכל העבודה הזאת, גם באבוקדו וגם בגינה, זאת עבודה פיזית. זאת עבודה פיזית, אבל אין עוד דבר בריא יותר מלהיות עייף מהעבודה. אתה גומר יום עבודה, אתה עייף, אתה הולך לנוח. אתה קם רענה, מה טוב מזה? עכשיו אנחנו לוקחים סכין, הסכין צריך להיות מאוד חד, מאוד מושחס, כמו תער, כמו סכין גילוח. והבדיקה היא, לוקחים ומנסים להוריד שערות. אצלי יש לי בעיות, כי אין לי שערות, אז אני צריך להשתמש בשערותיו של מישהו אחר. ועכשיו בסכין, אני מוריד מכאן דלי, כך קוראים לזה, חתיכה. אותי בעצם, היום זה נראה מצחיק לשמוע, אותי הכריחו להיות מורה, כשהקימו את המוסד, רצו שיהיה מחנך. אז אמרתי, אם כבר נגזרה גזרה כזאת, אז מוטב שיהיה מורה לאומנות. זה היה קרוב לליבי יותר. אבל עד אז עבדתי בשדה, הייתי בפלחה, היה לי זוג פרדות. פעם בשבוע זה מצוות כבד את אביך. אני בא לעבוד עם אבא, אני בא בערב. זה בבוקר, מוקדם בבוקר. קפה בפרדס. וקצת עבודה. כן. בן גוריון, הוא פעם בא לבקר בבית אריזה, בראשית ימי המדינה. הרבה עולים חדשים, עולות חדשות בעיקר, עבדו בבתי אריזה. אז הוא שאל אחת הפעלות, איך העבודה פה? היא אמרה לו, עבודה קשה מאוד. אז הוא אמר, מה כל כך קשה? אז היא אמרה לו, אדוני ראש הממשלה, פה צריך כל הזמן לקבל החלטות. תפוז הזה לפה, תפוז הזה לשם. וזו עבודה קשה, קבלת החלטות. אז עכשיו תראה פה, בגיזום זה גם, אתה גזמת ענף, זהו, זו ההחלטה, אתה לא יכול להפוך אותה. אז אבא הוא מאוד טוב בקבלת החלטות. האמת שהוא יותר צעיר ממני בזה, כי בבוקר שקמים, הוא קצר רוח, הוא ישר רוצה לרוץ לעבודה. אמרו לו, אבא בוא נשב, נשתה קפה פה. שם הצוות נחמד, אסף, אלי ובועז, הם יושבים בכיף, שם יש להם זולה, והם נהנים, והוא כבר על הקוואסאקי, הוא דוהר. לאן אתה דוהר? מה אתה דוהר? הוא מפחד שהפרדס יברח לאיזה מקום, לא יודע. באמת, לפני 10 שנים עשינו לו יום הולדת 80, אז קראנו לו שיר כזה של דתן יונתן. אתמול מלאו 80 שנה, לזהו הזקן, הלכנו לבקר אותו והילדים גם כן. אבל זה נכתב על סבא מרבון. אתה לא זוכר את סבא מרבון, אתה זוכר? סבא מרבון, את דוד מרבון, מור שריד. והופ, עברו 10 שנים, עכשיו צריך לעשות לו עוד פעם יום הולדת. שהוא היה בן 60, אני עוד מעט בן 60. רגע, מה, הוא בן 90 עוד? 90. מה אתה אומר? 90. אני, כשהוא היה בן 60, עשינו לו יום הולדת מפואר, הבאנו לו שולחן גינה, אמרנו, יואו, איזה זקן. ועכשיו אני עוד מעט בן 60, וחווה גם כן כבר בת 60, ותראה אותו איזה נמר. הקוואסאקי בבוקר, טרח וגיזום. עכשיו תראה, זה לא איזה שעשוע כזה לקשישים. הוא גוזם כל יום שתי שורות. זה עבודת ידיים. תנסה במסור להוריד חתיכת לימון. עבודת ידיים, תראה, וגם מקצוען. אין מה להגיד, מקצוען. עובד יפה מאוד. בקיצור, את הלחם שלו הוא מרוויח בכבוד. יש ביטוי כזה זמן איכות.
שהאבא מקדיש לילד זמן איכות. נו, אז אבא שלי מקדיש לי כל שבוע שעה זמן איכות. אנחנו הופכים את העץ לעץ כהלכה. אז אנחנו בדרך כלל פותחים למעלה שהאור ייכנס, אחר כך פותחים למטה כדי שהריסוסים ירדרו פנימה. זהו. זה גם כי התחיל מילדים. כשעבדתי במוסד נהגתי כל שנה להכין הצגת בובות עם קבוצה אחרת. הפרינציפ של תיאטרון כזה היה שילדים עושים את הכל. הם כותבים את הטקסט, הם מכינים את התפאורות, הם מכינים את הבובות, הם המשחקים, הם עורכים את הצד המוזיקלי, הם עושים את הכל, כמובן בהדרכתי. כך זה התחיל, הכנתי תיאטרון בובות כמעט עם כל קבוצה במוסד. זה הדמות הזאת שאנחנו רואים אותה כאן, היא מאחת ההצגות האחרונות שעשיתי. אבל זה כבר עם הזמן, ואחר שהתעשיתי עם תיאטרוני בובות של ילדים, אמרתי, אם ילדים יכולים לעשות תיאטרון בובות, למה שאני לא אעשה? ואז עשיתי תיאטרוני בובות לילדים. הצגה גם כן היה מקובל באותם שנים, שכל שנה אני מבצע הצגת בובות. וכך עשיתי את גן הענק, ועשיתי אגדת שלושה וארבעה, ועשיתי לכלוכית, ועשיתי שלגיה. בדרך כלל קרוב ליום הילד, משהו... בדרך כלל, כן, זה היה קשור, כן, בימי הילד. מה, דן, מצאת לך עבודה לעת זקנה? לעת זקנה יש לי כבר עבודה. וזה עכשיו, זה כבר תחביב. חווה גייסה אותי. זה הרעיון של חווה. לתת מתנות לכל אם יולדת. לכל תינוק חדש, אנחנו מסדרים לו מובייל של 12 או ציפורים, או 12 פרפרים, וכל פעם זה מודל אחר. עכשיו זה המודל הזה שאתה רואה אותו כאן. מה שאני משתומם, שבגילי, אני עוד שולט ככה על התנועות, שהיד לא רועדת. לא, לא, אני לא גר בשריד, אני גר במצפה מתת כבר הרבה שנים, אבל אני חייב להגיד, שריד זה הבית. זאת אומרת, אם אתם מרשים לי להרגיש פה בבית, אז... נוף הילדות הוא הבית של הבן אדם ולא יעזור שום דבר. הבית שלנו קטן ורוגע, שקט ושלב בין פרדס ובראשי. גם מי שרחב מאיתנו. אתה מרשה לעצמו להתפנק בחשמליה? אתה רואה? לקח הרבה זמן ללמד אותו שאפשר גם ככה, ובסוף אהרוני הצליח, אני חושבת, להכריע את העקשנות והשמרנות שלו. זה מראה של הקיבוץ יש עתיד גדול, זה שהוא יודע להשתנות. אומרים, אין מסיכים בשעת הסעודה. אין מצלמים. אין מסיכים. אין מסיכים בשעת הסעודה. זה רבקה הגננת לימדה אותנו. ומה תאחל לנו לסיום? לסיום? שתבואו לרעיין אותי בעשור הבא. כן, יתאר לך הזדמנות טובה בגיל 90, להכין סרט. תוכלו לנאום גם נאום. ורק שמחשיך בין...